אני רוצה שאנחנו נדבר קצת על יום הזיכרון. Uh, במיוחד לאור המלחמה, ולאור זה שיש המון סיפורים סביבנו. Uh, איך מתווכים את זה לילדים? עד כמה אני יכול לספר להם? על מישהו קרוב אליי שקרה לו משהו כזה, או בכלל על דברים שקורים סביבנו. אנחנו עושים את החישוב הזה, מה כבר הילד יודע? מה הוא שואל? לא ננחית עליו פתאום פצצות אטום שהוא לא מסוגל להקל, ומצד שני, אנחנו חושבים שהוא חשוב שהוא יהיה מחובר למציאות, למה שקורה פה, למה שקורה לנו, כי הוא חי סביבנו, וחשוב שהוא ירגיש שאין סודות מפניו, שיש דברים עצובים, הוא יכול להתמודד איתם כמונו, ואנחנו לא מפחדים להגיד לו את זה, אנחנו גם לא רצים פתאום עם מידע לגמרי שייצור לו שוק או חוסר הבנה מוחלט. אז זה כל הזמן איזון כזה, לכן אני לא נותן לך תשובה אחת חדה. אני אומר, להפעיל שיקול דעת, ולא לפחד מזה שילדים ישמעו מה זה מוות, שחיילים מתו, שאנשים מתו, שקרו דברים קשים, כי הם חיים פה, הם שמעו אזעקות, הם נחשפים לחדשות, הם שמעו אותנו מדברים, זה לא שהילד פתאום עכשיו, פעם ראשונה שהוא נחשף לדבר הזה.